Ladies and gentlemen, the clash between modernity and medievalism. גבירותיי ורבותיי, ההתנגשות הזו בין מודרניות ובין כוחות חשוכים היא דבר שצריך לדבר עליו כשחושבים על כך שהמסורות של העם היהודי אחורה אלפי שנים, וזה הבסיס לכוח שלנו. אבל באותה העם היהודי מסתכל במקביל. הוא מחפש, אבא, נו. זכויות אדם, בשוויון. ואנחנו צריכה לראות, הוא קופץ עד למעלה. לא למרות המסורות שלנו, אלא בגלל המסורות שלנו. אנחנו שומעים את ישעיהו, את עמוס, את הנביאים שלנו, להתייחס לכולם, לחמלה. מה זה מתוק? ולפעול למען ושלום. אלה הערכים הנצחיים שלנו. ואלה המתנות הגדולות של העם היהודי והאנושות כולה. ואם אליך הוא. אנחנו נוכל להגן על האחריות שלנו ולהגן על הציביליזציות שלנו. תודה רבה, ראש הממשלה.